העיריות או המועצות המקומיות, בכדי שלא יהיה להם בעיה של ניתוקי מים. זה דבר ראשון. דבר שני, כפי שנאמר, התאגיד הזה לטעמי הוא יותר מדי גדול, מורחב. וזה צריך, אני בטוח שאתם לקחתם לשמוע את הדבר הזה, אבל גם אני שמעתי ושומע מתאגידים שהם יותר קטנים שיש בעיות בהפעלתם ויש בעיות בתפקודם. למשל, אני מדבר היום על סטנדרטים ועל נורמות שמקבלים התושבים. למשל, אני מדבר על העיר שלי, על שפרעם. תוך רבע שעה כבר במחלקת המים, אנשים נמצאים אצלהם, מטפלים בבעיה, מתקנים, אין לנו בעיה של מים, אין לנו בעיה של חובות, למרות שאחוזי הגבייה לא הכי טובים. ואנחנו כמובן התאגיד יבוא להעלות את הרמה הזאת, לא להעמיד אותה. ודבר שני, אני שומע כל מיני אמירות בקשר לעניין של הפקידים. כמובן שסוכם, וזה מה שיהיה, שכל הפקידים במחלקות המים וביוב יעברו לתאגיד. אין איפה להושיב אותם במועצות, הם מוכשרים לעניין של מים וביוב, ואין לנו את היכולות הכספיות להחזיק אותם. זאת אומרת, חוץ מזה, הם כבר מכירים ויודעים את התפקיד שלהם ואיך הם צריכים לטפל, ואני מציע לך, בתקופה הראשונה צריך לקלוט את כולם, כדי שאנשים יירגעו, ידעו שיש להם עסק עם אנשים שהם מכירים, שהם מטפלים בהם כל הזמן, ושהם מצפים מהם שיעשו את העבודה כמו שצריך. אני בהרגשה, אני לא יודע, אתה נשמעת מאוד קשה. אתה מדבר מהלב, אתה מדבר אמת, אבל אני רוצה להגיד לך שאתה נשמעת קשה. זאת אומרת, אתה נפלטת כאילו שזה החוק, אני עושה את זה, ולא מתחשב בכל מה שקורה, מה שיש לכם בעיות, אז אתם תקבלו בבעיות שלכם. התאגיד בא גם לעזור למועצות המקומיות ולעיריות ולראשי הרשויות המקומיות, אם זה עיריות, אם זה מועצות, כי אני אומר לך, אם הם לא ידחפו את העניין הזה, ואתה אמרת נכון, אם הם לא ידחפו את העניין הזה לא יתקדם. ואם אתה רוצה שהם ידחפו את העניין הזה, הם צריכים מוטיבציה, והבומבוניירה של אבו סלאם הוא צריך אותה. כדי שיהיה לו חשק לעבוד, שיהיה לו חשק לעשות את זה. ואני מדבר על אבו סלאם ואני מדבר על כולם. אז אתה רוצה שיתוף פעולה, אתה גם צריך להתחשב וגם לשתף פעולה. אני חושב, לא כנגדנו, אתה צריך לעשות את כל התהליך הזה. אני חושב לא נגד, אבל אתה מול הממשלה, אתה צריך להסביר להם שיש לנו מצב שיש לנו סיטואציות קשות מאוד, וידוע לך טוב מאוד המצב היום במשרדי הממשלה, ואנחנו אמורים לקבל, בנוסף לקיצוצים שהיו במאזנים, אנחנו צפויים לקבל עוד 5% רוחבי בכל המשרדים, זה עוד יקשה עלינו, אז אנחנו מצפים, וכולם באים הנה והם מתקשרים אליי ונעשה את הישיבה, ואנחנו רוצים התנעה, כי הם רוצים להתפטר מהעניין הזה של תשלום המקורות ושל תשלום